יש מושג של דמיון, כמו שרוב האנשים תופסים את זה, שזה דבר שאין לו משמעות. ככה רוב האנשים חושבים. אבל אני חושב שהיום יש הרבה אנשים שמבינים ומסכימים שהדמיון זה הכוח הכי חזק שיש לנו. אני אתן לך דוגמה מהעולם הגשמי, העולם הזה. יש איזה אחד שהוא האיש הכי עשיר בעולם, אחד העשירים בעולם. אני חושב שהוא ישראלי, לא יודע, קוראים לו אילן מאסק, משהו כזה. יש לו חברה כזאת של חלליות. חלליות, הוא כזה מחולני כזה? מה? לדבר אנגלית? כן. אני חושב שהוא או ישראלי או יהודי או משהו כזה. למה אני כאילו מעניין? כי אני אתמול פעם ראשונה ראיתי אותו. ולא יודע, הוא מאוד עניין אותי וישבתי, צפיתי בו. אז יצא לי פתאום פתאום ביוטיוב על איזה... אז הוא למשל, אחד, יש הרבה... הוא רוצה להמציא מין כזה משהו שאף ונראות אור. יש הרבה אנשים שאפשר להגיד אותו דבר עליהם, אבל זו דוגמה שאני חושב שהרבה אנשים יכולים להתחבר איתה. ששאלו אותו, איך הגעת לכל מה שהגעת? אז הוא אמר בפירוש שזה מתוך זה שהוא דמיין את זה. הוא דמיין את הדברים האלה, ואז הוא שאף אליהם. זאת אומרת, כשהוא היה בן 14, אז הוא עשה איזה משחק מחשב, בנה איזה משחק מחשב של חלליות. זה לא פלא, אני אף פעם לא מכיר את זה, רק אתמול אני פעם ראשונה ראיתי זה, וראיתי את המשחק שהוא המציא. ואחר כך הוא התחיל לבנות חלליות אמיתיות הרבה שנים אחרי זה. כשבן אדם יש לו דמיון מסוים של משהו, הוא עשה פשלה עם עמוס 6. לא יודע מה הוא עושה, בכל אופן, לא משנה, זה לא נקודה. תעזור עכשיו אותו. כשבן אדם יש לו דמיון מסוים של משהו, אז זה לא דבר שהוא אשליה, שאין לזה משמעות. זה מציאות רוחנית. כל דמיון, גם זה מציאות רוחנית, של הקליפות. גם זה שיש דברים שליליים, רוב העולם הם בדמיונות שליליים, כמובן. אבל הדמיון זה בעצם הכוח שלנו של להתחבר לעולמות רוחניים. זה הדרך היחידה. לפי מה שאני למדתי, מה שאני יודע, זה הגשר שמחבר אותנו, את המציאות שלנו, לתוך המציאות הרוחנית. אבל בגלל שלא אתה, בגלל שאני באתי מעולם חילוני, והשתמשתי בדמיון הרבה לתאוות, לא קלקלתי אותו כבר? בסדר. אז יש מושג כזה שאתה מכיר אותו טוב מברסלב, שנקרא תיקון כוח המדמה. מה זה כוח המדמה? זה הדמיון. כוח המדמה, זה דמיון. לא מכיר את זה. לא מכיר את זה. אז תכיר את זה. יש הרבה דיבורים על זה. אז יש את הכוח המדמה, שזה כוח שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. נתן לנו כל מיני כוחות נפשיים. אחד מהם זה כוח הדמיון. וכמו רוב הכוחות שיש לבני אדם, רוב האנשים משתמשים בכוחות שהקדוש ברוך הוא נתן להם לדברים לא טובים, בדרך כלל. ואנחנו צריכים לתקן את כל העניין הזה, ולהשתמש בכל הכוחות שמה שקדוש ברוך הוא נתן לנו בשביל דברים טובים. אז איך לוקחים את הכוח המדמה ומשתמשים בו בשביל דבר חיובי? שמשתמשים בדמיון בשביל להתחבר לעולמות רוחניים של קדושה. אז למשל, כשאנחנו עכשיו לוקחים שמות קודש, כן, בלי להיכנס לכל מיני מהלכים של, של, של המשמעויות, של כל שם וכו' וכו', הכי פשוט שבא שזה רק לדמיין את צורת האותיות. לא משנה עם איזה שמות. כל שם. אפילו בלי שמות. הנפש החיים, הוא כותב בתור כוונה לתפילה, הוא אומר לעצום את העיניים ולדמיין את המילים שאתה אומר בזמן שאתה מתפלל. שאומרים בתפילה. זה מאוד קשה. עכשיו אתה באצילות. עזוב את זה. זה שלב יותר מתקדם.
אבל אני אומר, שאתה אומר, למשל, את המילה ברוך, חוץ מכל מיני כוונות שיש במילה ברוך, תדמיין את האותיות בית, ריש, וו, כף סופי, תראה את זה בעיני רוחך, בלי להסתכל בסידור. זה כבר, כבר זה, זה כבר התחלה של מה שאני קורא מדיטציה, זה כבר התחלה של תיקון של הכוח המדמי, שאתה כבר מתחבר לקדושה בעולם הפנימי שלך. זה לא מילה חיצונית, זה עכשיו המילה הזאת היא הפכה להיות פנימית. כן? ויש הרבה הרבה דרושים של הרבה הרבה צדיקים שהם דיברו על העניין הזה, אבל לא בצורה מפורשת, לא הסבירו את זה עד הסוף. דיברו על זה ברמזים ומסביב. אם אתה יודע על מה מדובר, אז אתה יכול למצוא בתוך הדברים שלהם הרבה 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 חומר לעבוד איתו. אבל רוב האנשים קוראים את זה וכמו שהם ממשיכים מעלה, לא כל כך מתעכבים על זה. בכל אופן, ודאי שהכוח הזה של הדמיון הוא דבר שהוא מאוד משמעותי. עכשיו, לפעמים אני בשביל להמחיש את המשמעות של זה, אני מדבר דווקא על הצד השלילי, שיש, על הצד השלילי יש הרבה דיבור. זאת אומרת, אתה רואה הרבה הרבה ספרים שמדברים על כמה שזה מזיק לנשמה, שבן אדם יש לו כל מיני מחשבות לא טובות, וכולי וכולי, כל מיני דברים כאלה. כן? אז יש כלל שאומר, מידה טובה מרובה. זאת אומרת, אם יש לנו איזשהו משהו שהכוח שלו בצד השלילי הוא ככה, בצד החיובי של אותו כוח זה יהיה יותר חזק. אז לפי כמה שאנחנו יודעים את הצד השלילי של דמיונות שליליים, נראה את הצד החיובי של הדמיונות החיוביים של הקדושה. אז זה ודאי שזה מפתח גדול. ומסתכלים, אחרי שאתה מבין את הנקודה הזאת, אחר כך אתה רואה בהרבה הרבה ספרים שכתוב שם ידמה בנפשו ככה וככה, או יצייר לעיני רוחו ככה וככה, וכולי, כל מיני לשונות כאלה. על מה זה מדובר? זה המדיטציה הזאת, מדיטציה יהודית. כן? למשל, דוגמה, כן? בספר נועם אלימלך. אז הוא מדבר על תפילה, הוא אומר שידמה בעצמו כאילו שהוא עומד בבית המקדש. כן? אז מה זה? זה מדיטציה. זה דרך להתחבר לקדושה. אומר, בזמן שיש לך ביטול תורה, הוא אומר, דמיין איזה עמוד אש, ואתה מתבטל לעמוד אש. נכון. כן, בסדר. זה אחד מתוך הארבע מיטות בית דין. נכון? יש אחד מהכוונות שמופיעות הרבה הרבה בסידורים. זה ארבע מיטות בית דין. אחד מהם זה שריפה. בסדר? גם מדמה את הארבע מיטות בית דין לפני שיש שם. בסדר, אין החינם. כל הדברים האלה, זה מקומות שכתוב שלך במפורש, שבן אדם צריך להשתמש בכוח הדמיון, בשביל לתת משמעות לדברים האלה. אבל זה לא רק הדברים האלה, אלא זה, למעשה אתה מבין שזה כל דבר ככה. כל דבר זה על דרך זה. טוב, עכשיו, איך אומרים, תפסת אותי בדמיון עכשיו. עכשיו נתפסנו במעשה, אחרי בדמיון. צריך לדעת שכל דבר שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, אין שום דבר שזה לחינם. אם יש לנו כוח של דמיון, ודאי שיש לזה משמעות גדולה. עכשיו הבנתי. אני... אמרו עליי שאני דוגמה מדומיין. עכשיו אני מבין, זה לא גנאי, זה זכות. נכון. גם אני כשהייתי קטן הייתי הרבה משחק משחקים של דמיון. אמרו על יוסף, בעל חלומות על הזה הזה. הוא היה מקובל. כן, אמת. אמת. זה בעזרת השם, שקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לדעת איך לתקן את כל הכוחות שהוא נתן לנו ולהעלות את הכל לשורש שלהם בקדושה, אמן כן יהי רצון.